מדענים חוקרים דברים כדי לעזור לנו להבין הרי געש. המציאות כמובן מורכבת עוד יותר. כל הר געש הוא ייחודי, אבל כן הם חייבים ללמוד כל אישיות והיסטוריה כאשר הם מנסים לעזור לאנשים החיים בקרבת מקום. אבל מה עם המשאבים המוגבלים? איך בוחרים אלו הרי געש ללמוד? בשנות ה-90 החליטו אנשי הגעש להתמקד בעשרת הרי הגעש הכי שונים ומסוכנים. אז היום אנחנו הולכים לעבור על כל אחד ואחד מהם, אז בלי יותר מדי דיבורים ויותר הרי געש, בואו נתחיל. ובמקום העשירי, הר מרפי, אינדונזיה. שיתוף פעולה בינלאומי רב התמקד במרפי במהלך תוכנית הר געש. זה אחד מהרי געש האלימים ביותר והפעילים ביותר באינדונזיה, והוא שוכן באזור מאוכלס מאוד. גם התפרצויות של מרפי הן די אלימות, עם זרימות, בואו נגיד את זה ככה, די ארוכות. מלבד ענני המוות האפורים והמפחידים האלה, הסכנות במרפי כוללות זרימת בוץ ומפולות גדולות. התפרצות הקשה ביותר שהייתה במרפי לאחרונה ב-2010, ששם נהרגו למעלה מ-100 בני אדם. במקום התשיעי, נירגונו, הרפובליקה הדמוקרטית של קונגו. להר הגעש האפריקאי הזה יש פסגה די שטוחה, בדרום אמריקה. נירגונו אירחה שורה של אגמי לבה במשך מאות שנים. וזאת סכנה די קטלנית מכיוון שהאגמים הללו מתנגזים כל כמה עשורים, והלבה הנוזלית עוד יותר, כלומר, היא נוסעת למרחקים ארוכים, אפילו לתוך העיר הסמוכה גומה. זה קרה פעמיים לאחרונה, ב-1994 בזמן מלחמת האזרחים, ושוב ב-2002, ואז נהרגו כ-150 בני אדם בנוסף לגרימת נזק עצום. לרוע המזל, לוחמה ובעיות חברתיות הגבילו את מה שאנשי הגעש הבינלאומיים יכולים לעשות כאן, אבל ידיים מקומיות לקחו את המשימה לחקור ולנטר את הר הגעש העשור הזה. ובמקום השמיני, הר ריינר, ארצות הברית. הר ריינר ארצות הברית נוטה להתמוטט ולגרום לזרימות בוץ אדירות, וזה לא קרה במהלך ההיסטוריה המתועדת. לתושבי הר מרו, קולומביה, לא היה כל כך מזל בשנת 1985, בעוד שהר הגעש המכוסה בקרח שלהם, שנקרא נבו דל רואיז, לא קרס. הלבה שלו המיסה קרחונים פסגה ואפילו הפילה זרימת בוץ, והרגה מעל 23,000 אנשים. היו הרבה אזהרות, אבל אף אחד לא ציפה לזה. 2,000 מתו שהיו יכולים פשוט לרוץ כמה מאות מטרים למקום מבטחים. ובמקום השביעי, סקורג'ימה, יפן. אולי לא שמעתם על הר הגעש הזה שיושב על אותו האי כמו הר פוג'י, אבל דרומה יותר. פוג'י סן הידוע בעולם מהווה איום חמור על טוקיו ומושג כממש מחקר אינטנסיבי. אולי ועדת הבחירה של הר הגעש הלכה עם סקורג'ימה במקום זאת, כי הר הגעש המסוכן הזה אינו מוכר כל כך. אבל הסרטון הזה משנת 2013 מציג את אחת הסכנות שאזרחי העיר קוגושימה, פחות מ-5 קילומטרים מסקורג'ימה, מתמודדים לעתים קרובות. הר הגעש סקורג'ימה היה בעבר אי במפרץ קוגושימה עד 1914, כאשר באחת ההתפרצויות הנפיצות שלו שחררה גם זרמי לבה שחיברו אותו ליבשת. כיום גרים אלפי אנשים באזור, והילדים שם חופשים כובעים למקרה שיורד גשם אבנים בדרך לבית הספר. ובמקום השישי, סנטה מריה סנטיאגו, גואטמלה. לא מדובר בשני הרי געש נפרדים, כאן סנטה מריה הוא הר הגעש הסטארטו, וסנטיאגו הוא מה שאנשים מכנים מתחת לכיפת הלבה ליד הפסגה. ולסנטיאגו, בואו נגיד את זה ככה, יש התפרצויות קטנות ותכופות, כמו כן הכיפות קורסות לעתים, מה שגורם לזרימות של לבה. ייתכנו גם פיצוצים גדולים יותר וזרימות בוץ. עם זאת, הרבה אנשים עדיין נהנים לטפס על סנטה מריה בגובה של 12,300 רגל כדי שיוכלו להסתכל למטה על ההתפרצות ולצלם תמונות מטופשות. מתחם הכיפה הזה היה קיים מאז 1929, ואז סיים סנטה מריה 27 שנים של התפרצויות אלימות שהרגו למעלה מ-7,000 בני אדם. ובמקום החמישי, סנטוריני, יוון. חוקרי הרי געש סקרנים לגבי היסטוריית ההתפרצויות שהעניקה לסנטוריני, ידועה גם בשם טרה, את המראה הדרמטי שלה. הם זיהו לפחות 4 אירועים של יצירת קלדרה במהלך 180 אלף השנים האחרונות. האחרונה, לפני כ-3,600 שנה, הייתה התפרצות V7. זו אולי גזרה את גורלה של הציוויליזציה המינואית שהתרכזה באי הסמוך קרטים. או שלא, אף אחד לא באמת עדיין היה בטוח מה סגר את התרבות המדהימה הזאת, הודות לתוכנית הר געש עשור. לסנטוריני יש כעת את מצפה הכוכבים המודרני הראשון שלה. ובמקום הרביעי, האיים הקנריים. למעשה כל האי תנריף הוא קומפלקס אחד של הרי געש, סטרטו געש, שהיו פעילים עד מימי המיוקון. טיידה הוא פשוט הגבוה ביותר וגם אחד הצעירים ביותר. טיידה שוכן בלוע הר הגעש של לאס קנדה ברוחב של 11 על 6 מייל, והנוף מלמעלה הוא פשוט אדיר. הפומורלים המייצרים גופרית שם למעלה הם הסימן היחיד הנראה לעין לפעילות הנוכחית. את הידע היו גם כמה נחילי רעידות אדמה, אבל חוץ מזה הוא די שקט.
אני לא יודע מה איתכם, אבל תמיד אומרים שהשקטים הם הכי מסוכנים, אז אנחנו צריכים לדאוג מהר הגעש הזה. ובמקום השלישי, אולואן, בפואה גינאה החדשה. אולי לא שמעתם על הר הגעש הזה בדרום האוקיינוס השקט, אבל אולואן העניק לכם שקיעות סגולות בשנה שעברה. אולואן הוא אחד מהרי געש הפעילים ביותר של פפואה גינאה החדשה. ההתפרצות שלו, למרות שהן די נפיצות, היו פעם די מינוריות עד שנות ה-70. מנקודה זו ואילך, פיצוצים גדולים יותר הפכו לעוד יותר נפוצים, כולל התפרצות V4 בשנת 2000. נכון, עברו יותר מעל 20 שנה, אבל עדיין אין לדעת מתי הוא יתפרץ שוב. אז כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה להישאר מעודכנים ולראות מה יקרה אחר כך. ובמקום השני, אולזון, יפן. כן, זה היה הר הגעש שהרג את הרי גליקון, קייטה קראפט ומוריס קראפט, יחד עם עוד 40 אנשים נוספים שחקרו את הר הגעש ב-1993. אולזון הוא לא כל כך הר געש בודד, כי הוא שילוב של שלושה הרי געש גדולים ומספר כיפות לבנה, שתופס את רוב חצי האי שמברה ממזרח לגנסקי. זרימות הרי געש מהוות שם סכנה די גדולה, ולפעמים חומר מתמוטט ונופל לים, ויוצר צונאמי כזה כמו ב-1792, שהיווה את רוב 14,000 ההרוגים מאולזון באותה השנה. אולזון התעורר ב-1990 ואילץ פינוי והרס יותר מ-2,000 מבנים ליד העיר שמברה. והכל שקט עכשיו, אבל כאשר אולזון יתעובב שוב, תחזיות הפעילות יהיו מדויקות יותר, הודות לנתונים שהתקבלו ממחקרי הרי געש העשור וגם ממחקרים אחרים. ובמקום הראשון, וזוב, איטליה. כן, כך נראית התפרצות V5 מקרוב. המפגעים הגעשים האופייניים היחידים שלא מוצגים באנימציה הזו הם לבה, גז וגם צונאמי, אם כי כולם גבו קורבנות גם באותו היום. זרימות כאלו של לבה וגז הרגו אנשים וגרמו לנזק עצום במהלך התפרצויות וזוב האחרות, כולל האחרונה בשנות ה-40. אפשרויות גם של מפולות שיוצרות צונאמי לתוך מפרץ נפולי. בעוד שכולם היו מודעים לסכנות כאן במשך מאות שנים, הנושא טופל לראשונה במהלך תוכנית הר הגעש העשור. כעת תוכניות חירום המבוססות על התפרצויות אחרות כמו פומפאי והתפרצות עוצמתית נוספת בשנת 1631 נמצאות במקום ונבדקות באופן קבוע. לא קל לפנות את נפולי והסביבה, אבל וזוב לא יתפוס מדענים ואנשי חירום ישנים בפעם הבאה שהוא שואג לחיים. הרגש הגרוע ביותר בעולם תמיד יהיה זה שיתפרץ בקרבתכם, בין אם הוא ברשימה המדעית ובין אם לא. אבל הודות לתוכנית הדקד וולקנו, נלמדו לקחים שעוזרים לאנשים לשרוד ולנהל משבר געשי בכל מקום בו הוא מתרחש. וזהו זה הכל היום, אז זה היה סרטון די מגניב, נכון? אז בפעם הבאה כשתראו הרגש אתם כבר תדעו מה לעשות. לעצור שנייה, לנשום, להסתכל, להבין מאיפה כל הלבה מגיעה, להצטלם עם הרגש ורק אז לברוח. תכתבו לנו למטה בתגובות איזה מקום אתם הכי אהבתם ולמה ואיזה סרטון הייתם רוצים שנעשה. מקווים עוד שנהנתם, עד כאן, טופ 10.